אוקיי רבותיי, שלום עליכם. אנחנו נמשיך בהלכות ציצית ונעסוק בשאלה הבאה. האם יכול אדם הלובש תלית קטן להיכנס עם זה לבית הכיסא? או שאולי צריך להוריד את זה לפני שנכנס אדם לעשות צרכיו בבית כיסא? כי הרי סוף סוף זה יהיה ביזיון, לא? האם זה נחשב ביזיון לעשות צרכיו עם ציצית קטן או לא? עיין בשולחן ערוך בסימן כף א' בסעיף ג', וגם כן במשנה ברורה, ונביא כאן את דברי התז, תורי זהב. כיוון שהוא פסק שמותר להיכנס לבית הכיסא, לבית שימוש, עם תלית קטן. מה הסיבה שלו? בגלל שהתלית קטן תחת המלבושים. כל זמן שזה תחת המלבושים, זה לא נקרא ביזיון. כי אנחנו מבינים מה זה ביזיון. ההגדרה של ביזיון זה דבר הנראה בחוץ. אם זה נראה בחוץ, ואתה נמצא במקום של ביזיון, ודאי זה ביזיון. אז מזה אנחנו מבינים שדעתו היא שאסור להיכנס לבית הכיסא עם תלית גדולה. נגיד, תלית עליך, כלומר זה עוד שאלה. האם מותר להיכנס לבית שימוש, נגיד כשעליך תלית, של, נגיד באמצע התפילה רצתה לבית שימוש. האם אתה יכול להיכנס עם התלית הגדולה שלך או לא? את נראה לנו מזה שוודאי שלא. אבל תלית קטן, כיוון שזה בדרך כלל תחת המלבושים, אז לכן פוסק התז שמותר עם ציצית קטנה. וזה מראה לנו שהתז הולך לשיטת הרמה, שהרמה הוא זה שפוסק ששמים את הציצית תחת המלבושים, כפי שדיברנו בפעם שעברה, שהמנהג הוא באמת ללכת היא עם ציצית תחת המלבושים. אבל זה לא כדעת מרן, כי מרן השולחן ערוך פוסק שדווקא צריך לשים את הציציות, את הציצית קטן מעל המלבושים, כדי שיתקיים הפסוק וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. אבל הבאנו את דעת הארי הקדוש וכו'. בכל אופן, הנה כאן לגבי ציצית קטנה יש לנו את התז שאומר שמותר. אבל נראה ברור שלפי זה, אם אדם לובש צלית קטן כדעת מרן על קוטונטו, על החולצה, כמו פסקו של מרן, שאז יצטרך ודאי להוריד אותו לפני שנכנס לבית שימוש. אבל אם אתה לובש את זה מתחת ללבוש כדעת הארי, או כפי פסק הרמה והטז, אז מותר, רק צריך להסתיר את הציציות. כמובן צריך להיזהר שהציציות לא ייכנסו לתוך האסלה למשל. אז צריך פשוט לאסוף אותן באופן שיהיו מוסתרים. וזה מה שעושים בדרך כלל. אז בצורה כזאת מותר, אבל אם זה כדעת מרן נראה שצריך ודאי להוריד אותו, כי זה בחוץ. נראה לי להוסיף בעניין הזה, שהרי אמרנו שרוב העולם נוהג להסתיר את הציצית קטן למטה. ואז מוציאים לחוץ את הציציות. וכבר הזכרנו שלדעת הארי הקדוש יותר טוב שלא להוציא בכלל בחוץ. וככה פוסקים כמה מהפוסקים, הרב עובדיה יוסף גם כן. אבל העולם, כמו שהגמרא אומרת, פוק חזה מי עמך דבר. כבר התחזק המנהג שבפרט אם אתה בחור ישיבה, ללכת עם הציציות בחוץ. אבל הזכרנו מקודם, כדאי להימנע מזה אם אתה נמצא בקרב הגויים למשל. אבל אם אתה נמצא בסביבה של יהודים, ואתה הולך עם ציציות בחוץ, עד רבה, מה זה קידוש השם, למה לא? ראיתי גם כן בסמג, בספר המצוות הגדול, שאין בציצית קדושה. זה נקרא תשמיש של מצווה. אז הציציות עצמם זה לא תשמיש של קדושה, זה תשמיש של מצווה. ואז לכן הוא פוסק שמותר להיכנס אפילו בתלית גדולה לבית הכיסא. אם כן, אנחנו מבינים שעכשיו יש לנו שתי דעות חשובות, אחד מהם של הראשונים, הסמג, ספר מצוות גדול, רבי משה מקוצי, שהוא סובר שמותר. למה? כי אין בה ציצית קדושה, וממילא אין בעיה של ביזיון. שהרי ידוע לפי הדין, שאם נפסקים הציציות, והציצית היא לא קשרה, מותר לזרוק את זה לאשפה.
מותר, מצד הדין מותר, ברגע שהם נפסקו מותר, מצד הדין. כמובן עם ישראל מתחשב במצוות ומפחד לעשות דבר כזה, לכן לא יזרקו את זה לאשפה, אבל מצד הדין מותר. כי זה בעצם דעת השולחן הערוך גם כן. אז אנחנו מבינים כאן שלגבי תלית גדולה, אנחנו מבינים שדברי התז לאסור, אבל יש לנו דעת של ראשון גדול, חשוב מאוד, הסמג, שנראה לנו ממנו שמותר. באשר לציצית קטנה, כל שכן. לתלית קטן לדעת הסמג ודאי שמותר. וכמובן גם כן לדעת התז. אבל אם אדם הולך עם ציציות בחוץ ולובש את הציציות כדעת מרן על המלבושים, ודאי שכדאי להיזהר מביזיון המצווה. על כל פנים הדבר הזה אפשר לדון בו הרבה, ואדם יעשה לפי מה שעיניו רואות. Right? זה בעניין השאלה הזאת. נוסיף לנו להיום הזה עוד שאלה אחת. ידוע שלפני קיום כל מצווה, לפני שמקיימים כל מצווה, עם ישראל רגיל לומר לשם ייחוד. שם ייחוד קודשה בריחו שכינתה. מה הסיבה למה אנחנו עושים, למה בהרבה מצוות אנחנו אומרים לשם ייחוד קודשה בריחו? למשל, לפני התפילה, לפני תפילת ערבית, לפני תפילת מנחה, לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה. למה? הסיבה היא פשוטה. זה לא שחובה לומר את זה, אבל זה טוב לומר את זה כדי לעורר את הכוונה לקראת המצווה שאתה עומד לעשות. אז אם כן, עכשיו השאלה נשאלת, האם לגבי ציצית קטנה, אתה רוצה לשים את הציצית הקטנה, תלית קטן, האם גם כן צריך להגיד לשם ייחוד או לא? ומה לגבי תלית גדולה? אמנם כבר נתפס בסידורים לשם ייחוד בשביל תלית גדולה כשמתעטפים. יש מי שאומר, יש מי שלא אומר, זה טוב כמובן לומר כדי לתת לך את הזמן להתכונן כדי שהמצווה של התלית תהיה מצווה נכבדה. אז אתה מכוון ומכשיר את עצמך לקראת המצווה, אז המצווה ודאי היא הדורה, חשובה מאוד. אבל אם אדם בא עייף אחרי השינה וזה ומיד שם את התלית ומברך בלי כוונה בלי כלום, זה לא מצווה ששווה הרבה. אז ודאי שיותר טוב. אז העניין של לשם ייחוד זה רק כדי להכשיר אותך, כדי להכין אותך לקראת המצווה, כדי שתיתן חשיבות למצווה ותאמר אותה, תעשה אותה בכוונה. אבל מה לגבי ציצית קטנה? תלית קטן שאתה לובש בבוקר, או שאתה ישן עם זה. האם לעשות, לומר לשם ייחוד? התשובה היא זאת. כמו שאמרנו, לפני לבישת תלית גדול, ודאי שכדאי לומר לשם ייחוד, אף על פי שאין זה חובה, אבל כדאי. ואני מצאתי דבר יקר בשם, בספר קיצור השלה. השלה הקדוש, שני לוחות הברית. יש עוד ספר שלא נקרא קיצור השלה. ושמה הוא אומר שלפני שתלבש תלית קטן יאמר, הרי אני מזמן את גופי להתלבש במלבושי דה מצווה. ולפני שתלבש את התלית הגדול מה יאמר? הרי אני מזמן את גופי להתעטף בעיטופה דה מצווה. אז אתה רואה, בציצית קטן אתה אומר להתלבש במלבוש של מצווה. כי הרי מה זה ציצית קטנה? אתה הזמנת, לבשת בגד של ארבע כנפות כדי לקיים בו מצווה ציצית. זה נקרא מלבוש של מצווה. אבל בעיתוף, כשאנחנו מתעטפים בתלית הגדולה, המצווה היא להתעטף. בשביל זה הברכה היא להתעטף. יש מצוות עיתוף בפני עצמה. ולכן השלה מפריד. בציצית קטנה אתה אומר, הרי אני מזמן את עצמי ללבוש מלבושה דה מצווה, בזמן שבתלית גדול הרי אני מזמן את גופי להתעטף בעיטופה דה מצווה. העניין הזה מבוסס, העניין הזה של השלה, מבוסס על דברי הזוהר הקדוש שהבאנו כבר מלפנים, בפרשת שלח לך, ששם מובן כי כשאומרים מלבושה דה מצווה, הכוונה תלית קטן, וכשאומרים עיטופה דה מצווה, הכוונה תלית גדול. וכבר הזכרנו את זה מלפנים. אם כן, עכשיו, מה העניין? לומר או לא לומר? התשובה היא פשוטה. טוב לומר. אתה רוצה לומר, ככה אתה ודאי תקיים את המצווה בהרבה יותר רגש. אבל לצערי הרב, יש גם כאלה שאומרים לשם ייחוד, ועדיין המוח הוא לא שם. אז אומר, גם לשם ייחוד, אז זה כבר אין לזה חשיבות. אבל אם אדם אומר לשם ייחוד בכוונה, זה נקרא הכנה למצווה, ודאי שכדאי וכדאי.
טוב, אז זה מספיק להיום.